הסיפורים שראינו לאורך הימים האחרונים, לפחות אלה שבמסכת גיטין מהתלמוד הבבלי, אגדות החורבן, הם כאלה שבאופן עקיף או ישיר עסקו בשאלות של מהם הסיבות לחורבן. אלה סיפורים שנטו לעסוק באליטה, בשכבת ההנהגה, בחכמים, כהנים, עשירים ועשירות, במיוחסות ומיוחסים, גיבורי מלחמה, ורובם בסיפורים האלה נקראו בשמותיהם. אלה סיפורים שהראו את הריקבון בירושלים, בבית המקדש, את השחיתות המוסדית, את השיתוק, האטימות, וגם את הסרת האחריות של המנהיגים הרוחניים, של חכמי הדור. ראינו את הדתיות הזאת המזויפת שנצמדת לפרטים יבשים ולחששות מה יגידו, לא במקום להרחיב ולהעמיק ולהישיר מבט אל המציאות. דתיות כזאת שנצמדת לפן החיצוני, השטחי, לראות ולהיראות, משרות דתיות שנקנו בכסף וכו'. ואת קובץ אגדות החורבן שנמצאות במסכת גיטין, חותם סיפור שהוא מעט אחר באופיו, סיפור שהגיבורים שלו הם נגר אנונימי אחד, רעייתו ושולייתו. נעיין ביחד בסיפור הזה. כאמור, זה הסיפור שמסיים, חותם בעצם את כל הקובץ הזה של אגדות החורבן במסכת. מעשה באדם אחד, שנתן עיניו באשת רבו ושוליה דנגרי הווה. פתאום באמצע העברית יש איזו תוספת של איזה עורך שמסביר לנו מי היה אותו אדם, שוליה של נגרים. כלומר, כשכתוב אשת רבו, הכוונה היא לא רב במובן המקובל הרבני, אלא רבו כאדונו, הבוס שלו. אדם אחד נתן עיניו באשת רבו, שוליית נגרים היה, פעם אחת נצרח רבו ללוות. כן? אז זה בעיה בתזרים מזומנים או במחסור, שהוא נצרח ללוות כסף. אמר לו, שגר אשתך אצלי ואלוונה. אומר השוליה לאדון, שגר אשתך אצלי, ישלח את אשתך, ואני אלווה לה את הכסף. שיגר אשתו אצלו. שהיימה שלושה ימים. קדם ובא אצלו ואמר לו, הנגר, ואמר לו, אשתי ששיגרתי לך, היכן היא? אמר לו, אני פטרתי עליה אלתר, ושמעתי שתינוקות נתעללו בה בדרך. אני באותו רגע שהגיע אשתך, מיד נתתי לה את הכסף, ונפרדנו לשלום. אבל היא לא הגיעה כמה ימים הביתה, השמועה שאני שמעתי היא שנערים פגעו בה ואנסו אותה, התעללו בה בדרך. אומר לו הנגר, מה יעשה? אמר לו השוליה, אם אתה שומע לעצתי, גרשנה, תגרש אותה. אמר לו הנגר, כתובתה מרובה, איך אני אגרש אותה? הכתובה שחתמתי עליה זה המון כסף, ואתה רואה שאני נזקק, אני בא אליך. אמר לו, אם אתה שומע לעצתי, אמר לו, אני אלווך ותן לה את כתובתה. עמד זה וגרשה, הלך זה ונשאה. כיוון שהגיע זמנו ולא היה לו לפוראו, אמר לו השוליה לנגר, בוא, ועשה עימי בחובך. אין לך כסף להחזיר לי, בוא, תעבוד אצלי. והיו הם יושבים ואוכלים ושותים, השוליה ואשתו החדשה, אשת הנגר לשעבר, והוא, האדון, היה עומד ומשקיע עליהן, והיו דמעות נושרות מעיניו ונופלות בחוסיהן, ועל אותה שעה נתחתם גזר דין. כמו שאמרנו, סיפור על אנשים אנונימיים, לא מופיעים בשמותיהם,
על אנשים לכאורה לא חשובים, הם לא חלק מההנהגה, בוודאי לא הנהגה רוחנית, תורנית, גם לא הנהגה של עשירים או הנהגה של גדולי העיר. אדם אחד, שוליה, ונגר אחד, שהוא רבו של אותו שוליה ואישה אחת. והסיפור מתחיל באדם אחד שנתן עיניו באשת רבו. כן, ביטוי שבשימוש עד היום. מזה הכל מתחיל. מאותו איסור שלא תחמוד, אותו אדם שחומד את אשת רבו. ביופי של הסיפור החזלי בכלל, ששם לב, שמשתמש בצורה מדויקת במילים ובונה את הסיפור שלו בצורה אומנותית, אנחנו רואים שאותו אדם שנתן עיניו בתחילת הסיפור, ואגב, הנתן עיניו הזה, יש ביטוי שחזל אומרים במסכת נדרים, חזל מדריכים, אל ישתה אדם בכוס זה ויתן עיניו בכוס אחר. והם מתכוונים כמובן לזוג נשוי, כן? שלא אדם יהיה נשוי לאישה אחת ויתן עיניו באישה אחרת. והנה, סוף הסיפור, הסיפור הזה נחתם, במי שנותן את עיניו ממש בדמעות לתוך הכוס האחרת. מה מתרחש פה? בוא נסביר. אמרנו פעם אחת, נצרח רבו ללוות, צריך כסף. אומר לו השוליה, אתה יודע מה, אין בעיה. אתה זקוק עכשיו לכסף, אני כבר חסכתי מספיק, אני אלווה לך. אבל זה לא סתם אני אלווה לך, זה שגר אשתך אצלי, חבל שאתה תתרח. למה שתתרח? אני גר רחוק. שלח את אשתך בתור שליח, והיא, לה אני אתן את ההלוואה. עכשיו, זה התחלה של הקורים, קורי הרשע שנתווים על ידי אותו שוליית נגר. המניעים שלו נחשפים לנו כבר בשורה הראשונה, נתן עיניו הזה. אבל הוא מתחיל עכשיו, מחכה לשעת כושר, ושעת הכושר, שעת החולשה של אדונו הגיע. פתאום האדון הוא הנזקק, בגלל בעיית התזרים שלו, והוא זה שיש לו לרגע איזה עמדת כוח על אדונו, והוא מנצל אותה במלואה, אבל בצורה מתוחכמת, בצורה מחושבת. שגר אשתך אצלי, שיגר אשתו אצלו. האיש התמים, הנגר, שלא חושד בכלום, משגר את אשתו, אומר, אוקיי, מצוין, אני אמשיך בעבודה, בנגריה, והיא באותו זמן תיגש אליך ותקבל את הכסף. אבל משהו קורה שם. האישה נעדרת במשך 3 ימים תמימים. אחרי 3 ימים, מתעורר הנגר, מגיע אל ביתו של שולייתו, ואומר, אשתי ששיגרתי לך, איך אני? כבר הייתה אמורה לחזור. ואז משתמש בשורה הארוכה הזאת, משתמש הנגר בשקר הגדול, שיוביל את המשך העלילה, אמר, איתי היא לא הייתה, כמובן שקר, שהה עימה 3 ימים, נאמר 2 שורות קודם לכן. כן? אני פטרתי עליה אלתר, מיד שלחתי אותה. אבל אם אתה רוצה לדעת, שמעתי משהו נורא. נערים פגעו בה, נערים חיללו את כבודה. עכשיו מה לעשות? יש אישה נבעלה על ידי אחרים, שכבודה חולל, והנגר לא יודע אם הוא יכול להמשיך ולהיות איתה בקשרי נישואים, בעיה. והוא בצרתו, שואל עכשיו את השוליה שלו מה לעשות. והנה ממשיכים, המזימה שהולכת ונרקמת, ממשיכה בצורה מושלמת מבחינת השוליה. אמר לו השוליה, אם אתה שומע להצעתי, גרש אותה. גרשן, גרשן, אין לך ברירה, אתה חייב לגרש אותה. העצה או האמירה שאמר לו השוליה בהתחלה, שגר אשתך אצלי ואלוונה, התהפכה לגרש אשתך. מין היפוך אותיות כזה, שהשגר הפך לגרש, כשכל זה היה כבר מחושב בראשו של השוליה מראש, רק הנגר שלנו, רבו, לא ידע מזה דבר. שגר אשתך ואלוונה, כתוב. לכאורה, במקור, הפירוש המילה הוא, אני אלווה לה את הכספים שאני רוצה לתת לך, שגר אותה אליי ואני אלווה לה.
אולי יש פה גם איזה רמז מהדהד, נשתמש בו בהמשך, של אני אלווה אותה, אני אשאל אותה ממך. וכשהבעיה הממונית של כתובתה המרובה, גם היא נפטרת, כי השוליה הזה הוא כל כך טוב, הוא כל כך נדיב, יש בעיה בכסף, הוא מוכן להלוות לרב, שגר אשתך ואני אלווה לה, ועכשיו כשהרב, אני אומר, האדון, הנגר, נמצא במבוכה, נמצא בבלבול, במצבו הזוגי, הוא לא יודע מה לעשות עם אשתו, אומר לו, השוליה, אין בעיה, תגרש אותה, אבל יש בעיה עם כסף, איך אני אתן לה את הכתובה? אין בעיה, אני אתן לך את הכסף. הכל מצוין, השוליה הוא נדיב, השוליה הוא טוב, הבעל שומע לו, ואז מתרחש ככה בשתי שורות קצרות, מקבילות, סטקטיות כאלה, עמד זה וגרשה, ומיד עמד זה ונשאה. המזימה הושלמה. כל התוכנית מהראש של אותו אדם אחד, אותו שוליה, שנתן עיניו באשת רבו, גלגל את הסיפור היטב, מרגע שהוא זיהה איזה פרצה, איזו נקודת חולשה, עד שהגיע למצב הזה, שאשת רבו עמד זה, הנגר, וגירש אותה, ומיד עמד והוא ונשא אותה לאישה. אמרתי, המזימה הוא שלמה, רק לכאורה היא שלמה. כי יש רצחת, אבל יש גם ירשת. השוליה לא מתכוון לוותר על החוב הכספי. הוא הרי נתן כסף לנגר כדי לשלם את כתובתה המרובה. עכשיו הכסף הזה, וזה גם חלק מהמזימה, הכסף הזה חזר אליו. הוא נתן לו כסף כדי שייתן לגרושתו, הכתובה המרובה שלה, אבל הוא מיד הוא נשא אותה לאישה, והנה האישה נכנסת לביתו, יחד עם כל הכסף שהוא הלווה לאדונו. אז הכסף כבר חוזר, אבל החוב עדיין נשאר. והוא באכזריותו הרבה לא מוותר. הוא יגבה את עונקיית הבשר הזאת עד תום. כך אנחנו רואים את את ההמשך. כשהם כבר נמצאים יחד, השוליה ואשתו החדשה, כל ההיפוך בסיפור, זה שסומל קודם בתחילת הסיפור, מי נתן עיניו בתחילת הסיפור, ומי נותן עיניו בחוס בסוף הסיפור, ההיפוך הזה בין השוליה לאדונו, באמת כרגע הוא שלם. זאת שהייתה בתחילת הסיפור אשת רבו, אשת נגר, הפכה להיות אשתו של איש אחר, אשת השוליה לשעבר. מי ששיגר, גירש. מי שהיה אדונו של השוליה, הפך למשרתו. וכמו שאומר הפסוק בתחילת הסיפור, בעצם לפני שמתחיל הסיפור, שואלים חכמים, מה פירוש הפסוק אשקו גבר וביתו ואיש ונחלתו, פסוק מספר מיכה. ועל הפסוק הזה של עושר גבר וביתו ואיש ונחלתו, וביתו, כמו שאנחנו יודעים מחזל, ביתו זו אשתו, העושק הזה של לעשוק את הגבר, לקחת ממנו את אשתו ולקחת ממנו את נחלתו, כדברי הפסוק, מתרחש פה בצורה מלאה. ומול הרשעות המוחלטת הזאת, הטוטלית, המזימה המתוכננת שיש כאן לניאוף והשקר והסחיטה והחוב, גביית החוב, הפיכת האדון לעבד, לבעל לשעבר, אין לו עוד איך להגיב. רק, מה שנשאר הוא רק עצב שאין לו סוף, דמעות. כן, אומר הפסוק בקהלת, והנה דמעת העשוקים ואין להם מנחם. יש על הפסוק הזה פירוש של אבן עזרא. הוא אומר, העשוקים אין לאל ידם כי אם לבכות. מה יעשו? מי שנעשק, שהופשט מכל מה שיש לו, מאשתו, מנכסיו, מכספו, ממעמדו, מכל מה שיש לו, לא נותר לו אלא לבכות. ואז בסיומו של הסיפור, באותה שעה, אומר לנו המספר, כשהדמעות של אותו עשוק מתגלגלות לתוך הכוסות, מתגלגלת מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, הוקדשה השאה. כוס היגונים הזאת, הכוס הזאת שנמלאה בדמעותיו של אותו גבר השוק, התמלאה, ואז הגיעה השעה שבה נתחתם גזר הדין. אז נגזר הדין לחורבן, לכליה, על כל העם. וכאן מתעוררת שאלה גדולה, נתחתם גזר דין לחורבן על כולם בגלל איזה תקרית?
קשה ככל שתהיה בין הנגר לשולייתו, המשולש הזה, שלא אקרא לו משולש רומנטי, אבל המשולש הזה שבין האיש לשולייתו, לאשתו, הייתה שם תקרית קשה ולא נעימה. חורבן, מתחתם גזר דין, זאת המשימה שלנו להמשך השיעור, להבין למה בנקודה הזאת מתחתם גזר הדין. אנחנו התמקדנו עד עכשיו בדמותו של הנגר, אבל בואו נתביט רגע בתפקיד של האישה בסיפור. בסופו של דבר, כבר מהשורה הראשונה, היא העילה, היא המניע. מישהו כל כך חושק בה עד שהוא יעשה הכל כדי לזכות בה בסופו של הסיפור. היא הסיבה לכל המעשה הזה. אבל כפי שאנחנו רואים אותה לאורך הסיפור, בקושי אנחנו שומעים אותה, היא לא אומרת מילה, דמות פסיבית. לא סתם פסיבית, היא דמות, היא כמו חפץ, מטלטלת מיד ליד, היא משוגרת והיא מגורשת, עמד זהו גרשה, עמד זהו מסעה, היא ניסית. אבל הפסיביות הזאת, בנקודה מסוימת, היא פסיביות שהופכת אותה שותפה לפשע, שבו היא כנראה לא כל כך פסיבית. שעתיים או אחרי הכל כתוב לנו שלושה ימים. שלושה ימים תמימים האישה הזאת נמצאת איתו. עכשיו אפשר היה לחשוב שהיא נמצאת שם בכפייה, שהוא אסר אותה שם, שהוא שבע אותה בביתו. אבל הביטוי שהה עימה, לדעתי מלמד על, על סוג של הדדיות, בטח לא על כפייה. וכדי, שוב, כדי לזהות ביטויים ולהבין אותם עד הסוף, אנחנו נחפש אותם במרחבי חז"ל האחרים, ואנחנו נמצא. למשל נמצא משנה ביבמות, סוגיה שלמה במסכת יבמות, שמדברת על איש ואישה ששהו יחד, בני זוג, ששהו יחד באינטימיות מלאה, אבל לא עלה בידם פריון הבטן, לא עלה בידם להביא ילדים לעולם, כן, מה דינה, מה יעשו, כתובה, לא כתובה, ושם משתמשת המשנה בדיוק, חז"ל משתמשים בדיוק בביטוי הזה, כן, נשא אדם אישה ושהה אימה 10 שנים ולא ילדה, ושם נמשך הדיון. השהות היא שהות אינטימית הדדית. ואז אנחנו מגיעים לסצנה האחרונה, המחרידה באמת של הסיפור הזה, ששם היא יושבת בנחת לסעודה, עם בעלה החדש, אותו שוליה, וכאן זו הפעם היחידה שבה היא מופיעה מבחינת הלשון של הסיפור בפעולה אקטיבית, משותפת. היו הם יושבים ואוכלים ושותים, הם שניהם יחד, כשהאישה הזאת באדישות מוחלטת ואיומה, אוכלת ושותה, ושותה בקוסה את הדמעות של בעלה הקודם, שהפך עכשיו למשרת שלה ושל בעלה הטרי. ואולי אפשר לחשוד שהיא לא רק שותפה פסיבית לפשע, שבעצם כל המעשה הזה הוא סוג של יוזמה משותפת שלה ושל אותו מאהב, לבגוד בבעלה, להגיע אליו באמצעות המזימה המשותפת שלהם לשלושה ימים של שהות מלאה ביחד, לתכנן יחד את השקר, כיצד הוא מספר לבעל הנבגד, שהיא בעצם הלכה מזמן והתעללו בה בדרך, ואז לרושש אותו מכל נכסיו, מכל כספיו, להתגרש ממנו ולהפוך אותו באכזריות רבה למשרת של שניהם. אז אם אנחנו רואים כך את דמות האישה עכשיו, אז נסכם לרגע את הדמויות בסיפור. השוליה הוא בוודאי הנבל המושלם, רשע מרושע שתכנן מראש ובצורה מאוד אלגנטית להחריד, ביצע שלב אחרי שלב את תוכנית השלבים שלו כדי לקחת, ליטול את אשתו של אדונו וגם לרושש אותו באותה הזדמנות מנכסה. האישה כמו שראינו היא שותפה לפשע, בין שותפה פסיבית ובין שותפה אקטיבית שגם היא מרושעת ומתוחכמת. והנגר הוא כמובן קורבן אומלל וחף מפשע, שהופשט מנכסיו, ממעמדו, מכבודו. אין גבול לסבל ולהשפלה שלו, שהם מתפרצים החוצה בדמעות שהוא שופך בכוסות שהוא מגיש לאשתו לשעבר ושולייתו לשעבר.
אבל רק רגע, האומנם הנגר הוא קורבן חף מפשע? אנחנו יכולים לחשוב על מניע מה גרם לאישה להיות שותפה למזימה של השוליה נגד בעלה? אמרנו, האישה היא בסיפור כמו חפץ, היא נכס שעובר מיד ליד. אמרנו, הפסוק בפתח הסיפור מדבר על איש וביתו, על גבר וביתו ואיש ונחלתו, האישה היא מושבת לבית, לנחלה, היא נכס שעובר, עמד זה וגרשה, עמד זה ונשאה. אבל רגע, איפה הבעל? איפה הנהגה בכל הסיפור הזה? מתחילת הסיפור, אנחנו רואים שאין לו שום בעיה להשתמש באשתו כסוג של בלדר כספים. כן? שגר אשתך אצלי, אני אלווה את הכספים. הוא משגר אותה לשוליה. שלושה ימים היא משתעה שם, לא שמענו ממנו מילה. שמענו שהוא דואג לה, שהוא חרד לשלומה, שהוא מביע איזה עניין, שהוא רץ מיד לברר מה קרה. לא. שלושה ימים. ואולי, אולי אפילו נרמז כאן משהו שהוא מעבר לבלדרות תמימה. כן? האיש, השוליה אומר, שגר אשתך, והוא מיד משגר אותה. הוא מבין שהוא צריך ללוות עכשיו לקבל סכום כסף גדול מהשוליה, והוא שולח לו את אשתו. אולי יש כאן איזה ספסרות, שלא לומר סרסורות, שהאיש עושה באשתו. שימו לב ללשון, שהוא אומר לו, איכן אשתי ששיגרתי לך? לך שיגרתי את אשתי. אליך, איפה היא עכשיו? והדברים האלה באמת מתבררים עוד יותר, למרבה ההזוואה, כשאנחנו רואים את התגובה של אותו נגר, כשהוא שומע מהשוליה את הסיפור המחריד על האונס הקבוצתי שכביכול עברה אשתו. שום מילת בהלה, הוא לא תופס את ראשו בכאב ובצער, לא מגלה אמפתיה לאישה, גם לא מחפש אותה. הוא אומר לו, אני לפני שלושה ימים כבר נפרדתי ממנה, היא בדרך טעתה, היא בדרך הותקפה. אז תזעק זעקה גדולה ומרה ותרוץ, תקים משלחת חיפושים לרוץ לחפש את האישה, שהיא בוודאי עכשיו מוכה וחבולה, שעברה טראומה. אף מילה. או יש מילה. מה אומר? מה אומר כשהוא שומע את זה? מה יעשה? ואנחנו מבינים את שאלתו. מההמשך. מה יעשה זה לא איך אני ארגן משלחת חיפושים למצוא אותה, אלא מה יעשה זה איך אני אמשיך להיות נשוי לה, אישה שנאנסה. וכאן השוליה שמשלים, עומד להשלים את המזימה המרושעת שלו, אומר לו גרשנה. גרש אותה, וואו, זה חתכת אמירה, אשתך התעללו בדרך אז גרש אותה, ומה התגובה עכשיו, חס וחלילה, להתגרש, אני אוהב אותה, אשתי, לא, מה שמציק לנגר הוא ענייני כספים בלבד, הכתובה, יש לה כתובה מרובה, איך אני אתן לה את הכתובה, אין לי כסף, ואז כשהוא מקבל את ההצעה הנדיבה של ההלוואה שפותרת לו את הבעיה הממונית הזאת, מיד עמד זה וגרשה. אנחנו לא מוצאים פה מערכת יחסים, לא של אהבה ולא של זוגיות ולא של הדדיות, ואולי אולי אפילו לא רק מערכת יחסים רעה ואדישה, אלא אולי אפילו אדם שמשתמש באשתו כדי לשגר אותה להנאתו של שולייתו כדי לקבל מזה כסף. אז התמונה שפרסנו נראית עכשיו קצת אחרת. אמנם הקורבן הוא קורבן, הנגר הוא קורבן, אבל לא בדיוק חף מפשע. אנחנו מוצאים איש ואישה ששניהם אטומים ואכזריים. והם רק מצטרפים לאכזריות הקשה והמתוכננת, המתוחכמת, הסדיסטית, של הדמות השלישית בסיפור של השוליה. והתחושה שלנו כשאנחנו שומעים את הסיפור הזה, כמו בסיפור, אם אתם זוכרים, בסיפור על בר קמצא, במסקנה שהגעתי אליה באותו סיפור, אין לאן לברוח. אין קרן אור, אין שום דמות חיובית בסיפור הזה. הרוע, הרשע, האטימות, נמצאים שם בכל מקום. השחיתות המוסרית והמינית של משתתפי הסיפור, האטימות של כולם, האכזריות שלהם, של כל המשתתפים בעלילה, הם יוצרים את הרושם
שבתוך העולם הסגור של העלילה הזאת, היא כזאת שיכולה לצמוח רק במקום שבו החברה כולה היא כנראה מעוותת, היא חברה פרוצה, מושחתת, אכזרית, חברה שהיסודות של הרקובים. וחברה שכזו לא נענשת בחורבן, היא מביאה את החורבן על עצמה. כי בחברה כזו רקובה מכל הבחינות הללו, אז אין מקום יותר למקדש, אין מקום לעיר הקודש. בעצם אין מקום לחברה כזאת לשהות עוד, אפילו על ארץ הקודש. ולכן נגזר עליה חורבן, נגזרת עליה כליה, נגזרת עליה גלות. התורה אגב מזהירה פעמים רבות את עם ישראל בכניסה לארץ, שלא תקיע הארץ אתכם, בתמאכם אותה, אל תתמאו את הארץ. הארץ, ארץ ישראל לא יכולה לשאת את המעשים הרעים והמושחתים, וסופה שהיא תקיע אתכם. זה הזהרה מראש, הסוף הוא גלות, והגלות היא לא סוג של עונש שמושט משמיים. הגלות היא, כמו שאומרת התורה, היא תוצר טבעי של המעשים שלכם. אם תתיישבו בארץ ותעשו מעשים טובים, תחיו בה. עם כל הברכות שהקדוש ברוך הוא מרעיף עליכם. אבל אם תשחיתו את הארץ, בתמאכם אותה, תתמאו את הארץ, הארץ תקיא אתכם, היא לא תוכל לשאת אתכם. וחז"ל מזכירים בכמה מקומות, בתלמוד ירושלמי ועוד מקומות, הם מזכירים דווקא את הזנות, את הניאוף, כחטא המוסרי הקשה שגורם לגלות. הפסוקים שעוסקים בזה בתנ"ך משתמשים בביטוי מיוחד, משתמשים בביטוי להחניף. כן, לא תחניפו את הארץ. תחניפי ארץ בזנותייך, נאמר במקום אחר. ובצורה יותר מפורשת, ותכנף את הארץ ותנאף. ובהקשר שלנו, כמו שמופיע בפסוק מירמיהו, הן ישלח איש את אשתו, אומר הנביא, הן ישלח איש את אשתו, והלכה מאיתו והייתה לאיש אחר, הישוב אליה עוד, הלא חנוף תכנף הארץ ההיא. זה ממש בתמצית כמעט הסיפור שלנו, ישלח איש את אשתו והלכה מאיתו והייתה לאיש אחר, חנוף תכנף הארץ ההיא. כלומר, התוצאה היא טבעית. כשהכל כל כך רקוב, זה חייב להתפוצץ. זה מקביל לגמרי לסיפורים האחרים שראינו בסוגיה. זה לא אותו דבר, אבל זה מקביל. שם ההנהגה, שם ההנהגה הרוחנית, החכמים, חכמי הדור, מנהיגי הדור, המיוחסים, הכהנים, הם אלה שבגלל האטימות שלהם, בגלל התפיסות המעוותות שלהם, הופכים את בית המקדש, הופכים את ירושלים, הופכים את החברה ללא ראויה. ולכן, כתוצאה מזה, באה החורבה. הסיפור שלנו מסופר כאמור על ידי חכמי בבל, ועוד הסיפורים הראשונים, אתם זוכרים את רבי יוחנן, ראש חכמי ארץ ישראל, כאן ראש חכמי בבל, רב יהודה בשם רב, נעבור לשם, רב יהודה בשם רב, שואל על הפסוק מספר מיכה, מהו שכתוב והשקו גבר וביתו ואיש ונחלתו? וראינו איך הסיפור מלמד על איך הושקים גבר וביתו ואיש ונחלתו. אבל כמו תמיד בסיפורי חז"ל, כשמופיע איזה חצי פסוק, ההמלצה היא לפתוח את הפרק, לקרוא את הפרק במלואו, את כל ההקשר של חצי הפסוק הזה. והנה אנחנו רואים אותו לפנינו. מה אומר מיכה הנביא בפרק ב', ששם מופיע הביטוי שעליו שואלים המוראים? הוי חושבי אבן ופועלי רע, על משכבותם באור הבוקר יעשוה, כי יש לאל ידם. הנה השוליה שלנו. אולי גם האישה, חושבי אבן ופועלי רע, זה אנשים מחושבים, שחושבים איך לעשות רע, כן? והם יעשו את הרוע הזה, למה? ככה, כי יש לאל ידם. וחמדו שדות וגזלו, ובתים ונשאו, ועשקו גבר וביתו, ואיש ונחלתו. הנה השוליה שלנו שחשב אבן ופעל רע, והוא חומד וגוזל ונושא, כן? ונשאו ועשקו ונושא לאישה ועושק. לכן ממשיך הנביא, כה אמר השם, הנני חושב על המשפחה הזאת רעה, כי עת רעה היא. וכשהנביא אומר, המשפחה, כמו שמתאימים שם המפרשים, המשפחה היא לא רק המשפחה הספציפית של הסיפור שלנו. כל עם ישראל הוא משפחה אחת, כל השבטים, חברה שלמה שהיא רעה ומושחתת.
ואז מידה כנגד מידה. אתם חושבי אבן, אתם חושבי רע, הנה הנני חושב עליכם, על המשפחה הזאת רעה. וזאת התוצאה, ביום ההוא יישא עליכם משל ונהה נהי, נהי נהיה, ואמר שדוד נשדונו. אם אתם זוכרים, כמו שראינו בסיפור אחר, שהביאו את הפסוק, עליי ועלייך בא שודד. השודד הוא האויב שבא וחומס את המקדש, שורף את המקדש ומגלה מן הארץ. ואפשר לראות עוד התאמות בפסוקים שם, כן? נשי עמי תגרשון מבית הענוגע. זה לא רק בדיוק מה שראינו בסיפור, סיפור הגירושים, זה גם מסביר, אם אתם זוכרים, דיברנו על זה שהסיפורים הללו מצויים דווקא במסכת גיטין. הנה בסיפור החותם את הקובץ הזה, אנחנו רואים את העניין הזה במלואו. הסיפור של הגירושין הכפויים והמכוערים והמתוכננים האלה, הוא הסיפור של מסכת גיטין, הוא הסיפור של הסמלי לפחות, של החורבן. ואז אומר הנביא את הפסוק הקשה, קשה גם מבחינת מהותו וגם קשה מבחינת השפה שלו להבין אותו, קומו ולכו, כי לא זאת המנוחה, בעבור תמאה תחבל וחבל נמרץ. ואת הפסוק הזה המפרשים רשי ובעלי המצודות, מצודת דוד, מפרשים כך, קומו, קומו לכם מארצי ולכו לכם לגולה. למה? בעבור תמאה, בעבור שתימתם את הארץ. מי תימת את הארץ? חבל, חבל זו אגודה, אגודה של רשעים, כולם רשעים מושחתים שהתאגדו יחד. והדין שלכם, מידה כנגד מידה, להיחבל. אתם תחבלו, כן? אתם השחטתם את הארץ, והארץ תשחית אתכם מעל פניה. המחזור הזה שראינו כולו, של אגדות החורבן, שלמדנו בחמשת הימים האלה, ונחתם באגדה הזו, נפתח, כמו שאתם זוכרים, באמירה על הדברים הקטנים, הפעוטים לכאורה שבגללם נגרמו אסונות החורבן הגדולים על קמצא ובר קמצא, תרנגול ותרנגולת, יתד של מרכבה, והוא גם מסתיים בסיפור בודד, לכאורה פרטי, של איזו משפחה מסובכת פרטית. ויש פה אבל אמירה לדורות, אמירה לכל אחד מאיתנו, שאומרת שלעולם אתה לא יכול לדעת איזה מעשה או מי מאיתנו מכריע את הכף. זאת התפיסה הידועה של חז"ל, תפיסת העולם שלהם, שאנחנו מכירים אותה מאמירה הידועה שלהם, בדרך כלל מזכירים אותה בימי התשובה, באלול, בימים נוראים, לעולם יראה אדם עצמו כאילו חציו חייו וחציו זכאי. עשה מצווה אחת, אשריו שהכריע את עצמו ואת כל העולם לכף זכות. עבר עבירה אחת, אוי לו שהכריע את עצמו ואת כל העולם לכף חובה. על כל אחד נמצאת האחריות, כי יכול להיות שהמעשה הקטן שלו הוא זה שמקדיש את השיער או מכריע את הכף לטוב או לרע. ההסתכלות על מהלכים היסטוריים גדולים מסירה את האחריות מהאדם הבודד, ולכן חז"ל לא עוסקים בסיבות ההיסטוריות הגדולות שדיברנו עליהן, הגיאופוליטיות או החברתיות האחרות, אלא על האדם הבודד. כל אחד צריך לפשפש במעשה. וחכמים מראים לנו שלא מה שחורץ את הדין זה לא המהלכים הבינלאומיים, כן? מעשה אחד של רוע מזוקק יכול להכריע את הכף ולהטביע חותמת סופית על גזר דינו של עם שלם. והחכמים שעומדים עכשיו מול הטראומה האיומה הזאת, מול הקטסטרופה של החורבן, ונדרשים לתת איזה פשר לשומעי לקחם, הם לא עוסקים גם לא בהסברים מטאפיזיים או תיאולוגיים, הם בוחרים ללכת בעקבות הנביא מיכה ושאר נביאי ישראל, והם תולים את האסון דווקא בעבירות הקטנות לפעמים, הקשות מאוד, שבין אדם לחברו. שנאת חינם, הלבנת פנים, אטימות, יהירות, לגזול אשת איש, אלה הם הדברים שבגללם חרבה ירושלים, נשרף הבית וגלו ישראל מארצם. ומהו המסר ההפוך שיוצא מכל זה? איך לומדים הפוך? איך למנוע את החורבן הבא? פשוט, אותו נביא מיכה אומר בפרק אחר קצת בהמשך בפרק ו',
את הפסוק המפורסם, אחרי כשאמרנו לך כל מה שרע וכל מה שיענש, נגיד לך עכשיו, או במילותיו של הנביא, הגיד לך אדם מה טוב, עשות משפט ואהבת חסד ועצני הלכת עם אלוהיך. בזאת אנחנו חותמים את מפגשי אגדות החורבן שלנו, שלא תמו, אפשר היה לעשות עוד סדרה מתמשכת על רבות רבות מאגדות החורבן, אבל אנחנו ניסינו להתמקד בסיבות לפי דעתם של חז"ל. אני מודה לכם מאוד על ההשתתפות ועל ההקשבה ולבית אביחי, וננסה לראות מה בינתיים עלה פה בצ'אט בהערות ושאלות שלכם. בואו נעלה את הצ'אט. או, צריך לגלול הרבה אחורה, כנראה שהיה לכם הרבה מה לומר או מה לשאול, נראה. יש פה גם פרסומים לדברים אחרים של בית אביחי. ואגב, אם יורשה לי, יאיר, יציאה קטנטנה לפרסומות, כל אחד מהמאזינים והצופים החשובים שלנו, אם מעוניינים בהרצאות, אני יכול לכתוב פה בצ'אט את כתובת המייל שלי, או שאתם יכולים לפנות לבית אביחי ולקבל את פרטיי, למי שיהיו מעוניינים בהרצאות אחרות. מישהי כותבת שאולי זה היחס המנוכר של חכמי בבל לארץ ישראל וחכמיה, שלכן הם מגזימים את המצב החברתי והאנושי הקשה. אז שתי תשובות לי בדבר. אחד, אני חושב שהם לא מגזימים, הם אמנם מתמצטים לתוך איזה סיפורי אגדה, שלתוכם הם מנסים לתמצט את כל הסיפור כולו, אבל המצב החברתי והאנושי כנראה, אפילו נקרא את יוספוס פלביוס, את מלחמות היהודים שהוא מספר עליהם, המצב החברתי והאנושי היה קשה מאוד. זה דבר אחד. דבר שני, ראינו שמי שמספר את זה הם חכמי ארץ ישראל. עכשיו הגענו לחכמי בבל, אבל רבי יוחנן הוא איש ארץ ישראל, ריש לקיש הוא איש ארץ ישראל, מדרש איכה רבה הוא מדרש ארץ ישראלי. חכמי ארץ ישראל הם שמתארים את המצב החברתי האנושי הקשה. הנה מי שכותבת, האישה אילמת, אין לה אמירה, טוב, דיברנו על זה. אינדיקציה שמחבר הסיפור רצה לרמוז משהו דווקא בעניין החורבן, ולא סתם סיפור עם לקח שנכון לכל עת ולכל מקום. קודם כל, הסיפור הזה מופיע כחלק מהאגדות החורבן, ונכונות שתי אפשרויות. א', שסיפור, גם אם הוא נועד לעסוק במסיבות החורבן, יכול להתאים ללקח לכל זמן ולכל מקום, וגם ההפך הוא הנכון. חז"ל לפעמים יקחו סיפורים שבהקשר אחד שלהם, או במקור שלהם אפילו סופרו בהקשר לקח אחר, ולוקחים אותם עכשיו כדי להשתמש בהם לצורך הלקח הנוכחי שהם רוצים להביע אותו. מעשה של דרשנים בכל מקום. טוב, יופי, אני רואה בתוך ההערות שלכם, תוך כדי שאני לא יכול, בשטף הדברים אני לא יכול להציץ בהם, תוך כדי שאתם בעצם כל הזמן מקדימים את המאוחר בשאלות הטובות שלכם, למה אין ביקורת על הנגר ולמד וכו' וכו', ואמירה של האישה, הסיפור מכאיב כי האישה היא חפץ לסחור בו. נכון? נכון מאוד. זה שדמות האישה כבר לצערנו הרבה מאוד, מאות ועשרות דורות, היא כזאת שאפשר להתייחס אליה, ולצערנו עד ימינו אנו, עם כל כמה שהתקדמנו, כחפץ או נכס לסחור בו, למרבה הצער, זה נכון, ואני חושב שגם פה יש אמירה שקצת מקדימה את זמנה של חכמים. אני אחפש עוד שאלות. וואי, יש לכם הערות, כלומר, לאורך כל הזמן, הקדמתם אותי בכמה דקות את מה שרציתי לומר, יש לכם כאן שאלות טובות ואמירות טובות. התחושה היא שחזל מקצינים בסיפורים. האם באמת היו חברת סדום ועמורה, היו גם צדיקים ובינוניים. אם אתם זוכרים את האמירה שפתחנו בה את כל הסדרה, אתם יכולים לחזור להקלטות. של רבי יוחנן בן תורתא בתוספתא, ששם הוא אומר, למה בדור הזה, למה בית שני חרב הבית? הרי כולם צדיקים, הם מקפידים במעשרות, הם לומדים תורה, אנשים גומלי חסד. למה בא עליהם החורבן? הוא אומר, זה לא כמו שהיה בבית ראשון או בחורבן שילה. אז נכון, בוודאי שהיו צדיקים ובוודאי שהיו בינוניים. וגם בוודאי שחזל מקצינים. כלומר, כמו שאמרתי קודם, הם מתמצטים, מכניסים לתוך סיפורים את הגרעין, את הלוז, כדי לומר אמירה, שוב, האמירה שלהם היא שברגע שזה פושה כל כך, תזכרו מה אמר רבי יוחנן בן תורתא, הם צדיקים, הם לומדי תורה, הם עוסקים בתורה וזהירים, מקפידים מאוד במצוות, בקוצם של מעשרות,
אבל הם אוהבים את הממון ושונאים איש את רעהו. האם זו עבירה לאהוב ממון? אין עבירה כזאת. האם זו עבירה לסלוא איש את רעהו? בוודאי שזאת עבירה. והעבירה הזאת, אומר שם רבי יוחנן, שקולה כנגד שפיכות דמים וגילוי עריות ועבודה זרה, שנאת החינם. אז לכן זה לא שמקצינים, זה שמתמצטים, וכשאנחנו מקבלים משהו בצורה מאוד מרוכזת, אז הוא מאוד מתוק או מאוד מר בפינו, כי זו תמצית מרוכזת. האם יש כאן אליגוריה ליחסי עם ישראל והקדוש ברוך הוא? שאלה מצוינת. לא נוכל עכשיו להיכנס לכל הנושא הזה, אבל נדמה לי שאם אני ככה מאוד ארחיב או אגזים, שכמעט כל סיפור שחזל מספרים על יחסים בין בני אדם, יכולה להיות תמונה בו אליגוריה ליחסי עם ישראל והקדוש ברוך הוא. בוודאי ובוודאי שבסיפור הזה. בוודאי שהסיפור הזה מתאים אחד לאחד לדברי הנביאים, שהם ממשילים את עם ישראל, כנסת ישראל, לאשתו, רעייתו של הקדוש ברוך הוא, ועל הזנות ועל הגירוש ועל הבגידה, בוודאי שיש כאן גם אליגוריה. מה עוד? אוקיי, נילי חושבת שבאנגלית אמנם, שנשים לא יראו את הסיפור הזה כמוני, אני לא יודע למה היא מתכוונת, נדמה לי שזיהינו גם את היסודות השוביניסטיים, גם בסיפור הזה, ואת מערך היחסים הקשה וחוסר האמפתיה של האיש לאשתו, שאולי זה מה שגרם לה ללכת אחרי מאהביה, כמו שאומר הנביא. טוב, עוד דקה, אנחנו נראה. יפה, אתם בעיקר מתכתבים ביניכם, בסבירים יפים פה, בלגש בגבעה. מינה, לא מציאותי, זו רק המצאה לצורך הטפת מוסר. השתדלתי בכל מאודי, מהרגע הראשון של הסדרה הזאת, ועד עכשיו הרגע האחרון, לומר, נכון, חז"ל לא מספרים לנו עובדות היסטוריות. מי ששופט את סיפורי חז"ל ואומר, רגע, זה לא מציאותי, זה לא יכול להיות, זה לא הגיוני, לא קרו דברים כאלה. קודם כל דברים כאלה קרו וקורים. אבל כל האמירה, גם על בר קמצא והקיסר והקורבן, שזה לא מציאותי, היא נכונה. הם לא מתיימרים, חז"ל לא כתבו ספר היסטוריה. זה לא רק המצאה לצורך הטפת מוסר. זו לכתחילה המצאה לצורך הטפת מוסר, וזאת הגדולה שלה. חז"ל ממציאים את הסיפורים האלה, כמובן נסמכים על המציאות, על גרעין מציאותי היסטורי של מה היה באותו דור, אבל ממציאים סיפורים כמו כל מחנך טוב, שמייצר סיפור כדי לגעת בלב ובנפש שומעיו, ולדרך זה להטיף מוסר. אני יכול להיות שמי שכתבה את זה אומרת את זה בצורה שלילית, אני רואה את זה בצורה חיובית. ללמד לקח מוסרי. מה יותר חשוב בחינוך מאשר ללמד את שומעיך לקח מוסרי? אתם שואלים, אני אענה גם לשאלה טכנית, איך אפשר להקשיב שוב לכל הסדרה הזאת? למיטב ידיעתי היא נמצאת בכל הסרטונים האלה עולים באתר, בווידאו באתר של בית אביחי. מה עוד? מי שכותב פה, כותבת, נעמי משתתפת חרוצה, כותבת פה שהמסר הוא יש השלכות גם למעשים שלנו, נכון? אני חושב שכמעט אמרתי את זה אולי במפורש, לא רק לרמוז. כל המשמעות שחזל, כמו שנאמר פה קודם, מטיפים מוסר, וגם הנביאים כבר קדמו להם, כדי שהלקחים האלה ידהדו עד האוזניים שלנו. הרעיון של האמירות האלה, גם של הנביאים וגם של חזל, הם לא, שוב, הם לא ללמד אותנו על העבר, הם ללמד אותנו על העתיד. יש לכם פה תודות רבות, אני מודה בחזרה לכם. רק נסה לדוג, יש פה עוד איזושהי שאלה. לא מזהה כרגע שאלות נוספות, אז אפשר לחתום באמירה של שמעון, שרון, שאומר תודה רבה, ושאחרי החורבן נזכה לבניין. אז כן, אני מאחל לכולנו שנזכה לבניין ולגאולה שלמה, ולעשות משפט ולעשות חסד ולעשות את הטוב, והצנע לכת עם אלוהיך. תודה רבה לכם. למעוניינים, אני ברגע זה מקליד כתובת מייל.
אם מישהו רוצה להשתמש בה, מוזמן, או כאמור לקחת מבית אביחי פרטים. תודה רבה לכולכם, תודה רבה יאיר, תודה רבה לבית אביחי על ההזדמנות היפה הזאת, וכמו שאומרים, שנתראה בשמחות. יום טוב. אמן. תודה רבה לך, דוקטור שמואל פאוסט, אני רוצה להודות לך בשם כולם על השבוע הזה, ולקחת את הסיפורים הלא לא פשוטים האלה, בכלל לא פשוטים, ונתת לנו קריאה רעננה שלהם, וגם הצגת את הלקח שלהם, שנוכל לקחת גם אנחנו ממנו משהו, אני מקווה, ותודה לכל מי שהשתתף כל השבוע, תודה לאביטל, אתם מוזמנים להצטרף לנו ביום ראשון הקרוב לסדרה החדשה, על ערך לימוד התורה בספרות חז"ל, עם דוקטור איילת אופמן ליבסון, ובכן ניפגש בשמחות, להתראות לכולם.